שלום, קוראים לי נוגה, אני בת 37. אני מתחתנת בעוד חודש. לפני חודש גיא הציע לי נישואים, והכרנו לפני חודשיים. גיא הוא הבחור הכי מקסים, הכי נדיב, הכי מדהים, הכי מתאים לי בעולם. כל כך מצחיק אותי, פשוט כיף לי להיות איתו. ואני מרגישה שהוא החבר הכי טוב שלי. הכרתי אותו אחרי 5 חודשים בערך שהייתי בקורס הונה. לקורס הגעתי אחרי דרך ארוכה ומייגעת של חברים לכל מיני תקופות. היה לי חבר 6 שנים ושנה ולילה ושבוע ועוד לילה, וטיילתי בכל העולם וגרתי בתל אביב 5 שנים, והלכתי לסלסה ולשחות ולרקוד ולדבר, ואף אחד לא הבין איך זה יכול להיות התופעה הזאת. הבחורה נראית די בסדר, עובדת, מצליחה, חברותית, הכל טוב, ואיך זה לא קורה דווקא לי. ואני הבנתי שמשהו באמונה שלי קצת התערער, ושצריך לטפל בעניין הזה של האמונה, ולא יעזרו עוד מיליון דייטים, שצריך לטפל בעניין הפנימי. וזה מה שלמדתי לעשות בהונה. למדתי לפרגן לעצמי, להבין שאני ראויה, להבין שאני שווה, ושאני אקבל את הטוב ביותר שמתאים לי בזמן המדויק והנכון, וכמו שאני חולמת. וזה מה שקרה. הגיע אליי הבחור שלי עם הבית החמוד שהוא שיפץ לנו, עם נוף מהמם, להרים ירוקים, ועם משפחה מקסימה, ופשוט שמוכן עכשיו ברגע זה לתת לי את כל מה שיש לו, ושאני רוצה לתת לו את עצמי, ושפשוט כיף לנו ביחד. אז הולכים על זה ומתחתנים ונעשה ילדים ויהיה לנו כיף חיים ביחד. אז את כל הדבר הזה כולם יכולים לקבל. אני רוצה לספר על משהו אחד מהדברים הנפלאים שלמדתי בהונה. זה כוח האמונה, שבעצם עשיתי ארוחת ערב לאמא שלי ליום הולדת שלה, וגיא היינו אז חודש ביחד, והוא אמר לי, נוגה, אם נהיה עד היום הולדת שלי ביחד, אז אני רוצה שתעשי לי כזאת ארוחה. ואני אמרתי לעצמי, זה שטויות הוא מדבר. עד היום הולדת שלו כבר נהיה נשואים, נהיה אחרי הטיול בחו"ל, אנחנו נתחיל את החיים שלנו ביחד, הכל בסדר, ארוחה הוא יקבל, והרבה יותר מזה. זהו, זה מה שאני למדתי, שהכוח הוא בפנים, באמונה, במה שאני רוצה, וזה בכלל לא משנה מה אחרים אומרים, או מערערים, או חושבים. זה מה שאני יודעת, ומה שאני יודעת שמגיע לי. וזהו, אני כאן, ואני מזמינה אתכם להצטרף. בהצלחה.